פשוט לא להאמין. באמת שהמישהו בפנים? הוא מוחק את הדקה עכשיו, סיבו לב. מוחק את הדקה. כל דקה הוא מוחק ומעביר דקה אחרת. כן, סיבו לב. זה פשוט לא אמיתי. אין, עכשיו, עד שהוא מזיז את הדברים, עובר את דקה. ובינתיים מנקה עושה פה לפי סביב. עכשיו הוא ימחוק את הדקה. שימו לב, פשוט לא להאמין. הנה, עכשיו הוא מחכה שתעבור דקה. ועכשיו הוא מוחק. הנה. אתם מאמינים? הוא מוחק את הדקה. עכשיו הוא מסתם מוחק את המנגן, מעביר פס חדש. שימו לב לזה. הנה, בבקשה. זה הזוי. אם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מאמין. בבקשה. אתה מחכה. יצא לו עקום, תכף הוא ישר. זה באמסטרדם סטיפול. הנה, עכשיו הוא מוחק את הדקה. בבקשה. עכשיו הוא יסתמן עוד דקה, הנה, לא להאמין. זה לא להאמין. אם זה לא היה הזוי, לא הייתי מאמין. טוב, זהו.